אני חושבת שנתחיל מההתחלה, איך התחלת לעבוד בתחום השואה ומתי החלפת לזה. בעצם כשהתחלתי לעבוד כפסיכולוג ב-1974, עד אז הייתי קיבוצניק והייתי חקלאי. וכשהתחלתי לעבוד כפסיכולוג, די מהר נפגשתי בטיפול עם אנשים שהם ניצולי שואה ועם הילדים שלהם. זה היה במרפאה בנגב. ואז לא ידעו הרבה על טיפול בניצולי שואה, כי זה עוד לא היה נושא בארץ, רק מעטים עסקו בזה, הלל קליין, שמאי דוידסון, הם היו הראשונים. וזה מאוד עניין אותי, כי פתאום התחלתי להבין שאני, שניסיתי כל השנים להיות צבר וישראלי, יש משהו מהעבר שלי שאני מנסה למחוק. וראיתי את הקשר בין הבעיות שהם מדברים עליהן, וגם הבעיות האישיות שלי. שהמחיקה הזאת היא בעצם לא בריאה מבחינה נפשית או מבחינה רגשית. מה הקשר האישי שלך לשואה? המשפחה שלי באו מגרמניה. הם עזבו אמנם לפני, כלומר הם עזבו אחרי עליית הנאצים לשלטון, אבל לפני השואה. אבל רוב המשפחה בכל זאת חלק עזבו וחלק נספו בשואה. זה לקח לי הרבה מאוד שנים להבין את הקשר שיש לנו לשואה, כי לא דיברו בבית על השואה כנושא של משפחתי. דיברו שזה קרה בגרמניה ולמה ברחו מגרמניה, אבל לא במובן של איך זה השפיע עלינו. זה לקח לי עד שנות ה-80 אולי להבין איך זה גם משפיע עלינו. אבל ראיתי איך זה משפיע על אנשים שכן עברו את השואה, וזה התחיל לי הרבה יותר ברור, ושאנשים אחרים שחיים בארץ לא מבינים את זה. הם חושבים שהם כמוהם, הצברים שחיו פה. ובשנים האלה זה מאוד עניין אותי, זה מאוד העסיק אותי. ובעצם זה הפך להיות אז הנושא של המחקר שלי, של העבודה שלי כמטפל. ואז בשנות ה-80, ב-83 זה התחיל, אבל בפועל עשיתי את זה ב-85, שאלתי את עצמי שאלה מאוד מוזרה. מה קרה בצד השני? מה קרה אצל הגרמנים? אין שם השפעות משפחתיות לאלה שעשו את מעשה הרצח. אין שם השפעות בתוך המשפחות. אם יש השפעות אצל הניצולים, איך יכול להיות שאין השפעות אצל חיפשתי משהו בספרות המקצועית הפסיכולוגית, לא יכולתי למצוא שום דבר. לא היה אף מאמר בשנות ה-70 או ה-80 על מה קרה במשפחות של, איך שאני קראתי להם, מחוללי השואה בגרמניה. ואז התחלתי לשאול את זה ב-83, וב-85 החלטתי לנסוע בעצמי לגרמניה ולנסות לחפש אנשים כאלה ולראיין אותם ולשאול בנים של מחוללי שואה מה הם יודעים מה ההורים שלהם עשו בזמן השואה, בזמן התקופה הנאצית, ואיך זה משפיע על החיים שלהם. ובמשך 3 שנים, בין 85 ל-88, מצאתי בערך 90 אנשים כאלה, שחצי מהם היו ממש בנים של אנשים שעסקו במעשי רצח המוני, או במחנות המוות, או באיינזצגרופן, או בכל מיני מקומות שהשואה התחוללה, או בליל הבדולח, או בתוכנית המטות החסד. ומצאתי אותם, היה תהליך מאוד מעניין. כי בשנים האלה זה לא היה נושא בגרמניה. אף אחד לא הכיר אנשים על סמך מה ההורים שלהם עשו. אז אני פשוט חיפשתי אותם. חלק בהתחלה בידי מודעות בעיתונים, אחר כך פשוט אמרתי מי אני, שאני מחפש אנשים שיש להם זיכרונות משפחה מתקופת הרייך השלישי, שההורים שלהם חיו אז בגרמניה, שמוכנים להתראיין אצלי. איך הם הגיבו לזה? להפתעתי הגדולה, רובם הסכימו להתראיין. אני הייתי בטוח שרובם לא ירצו להיפגש איתי. רק 9 אנשים מתוך 100 סירבו להתראיין.
כלומר, ולפעמים גם הייתה לי הרגשה מוזרה שהם חיכו שבעצם מישהו ירצה פעם לדבר איתם על זה, כי באותו זמן בגרמניה אף אחד לא רוצה לדבר על זה. ואז במשך השנים האלה ראיינתי אותם, וחלק מהם כמובן ראיינתי פעם אחת, חלק פעם שנייה, פעם שלישית, כי זה התחיל לעניין אותי גם איך הפגישות איתי יוצרות איזשהן תגובות אצלהם. למשל, האבא שנפטר כבר, או השאיר מזוודה בעליית הגג, עם מסמכים. שאלתי את הבן, אתה יודע מה כתוב במסמכים האלה? הוא אמר לא, אף פעם לא הסתכלתי. אז עניין אותי, כתוצאה מהשאלות שלי, האם זה יעניין אותו. ולפעמים הבן פתח את המזוודה, ולפעמים לא. וכמובן שהתקופה הזאת היה תקופה מאוד מרכזית בחיים שלי, כי הבנתי שעליתי על איזשהו מצבור של ידע שאף אחד לא נגע בו עוד, ושלהבין את השואה לא רק מהצד של הניצולים, אבל גם מהצד של המשפחות של המחוללים, יוצר זווית חדשה לגמרי על ההבנה של מה קרה בתהליך הזה. וזה התחיל להיות נושא מרכזי בחיים שלי. ב-88, כשגמרתי את הרעיונות שלי, ופשוט גמרתי כבר, לא יכולתי לפגוש עוד אנשים כבר, לא היה לי כוח לפגוש עוד אנשים, 90 זה גם הרבה. ואז הצעתי לחלק מהמרואיינים שלי להיפגש. והם נפגשו, באו רק 12 מתוך ה-90. הם נפגשו וזה מאוד משך אותם, כי פתאום התברר להם שיש להם דברים שהם אף פעם לא יוצא להם לדבר עם מישהו שיש לו גורל דומה, והם החליטו להמשיך להיפגש. אני כבר לא הייתי בפגישות שלהם, אבל הם נפגשו במשך 4 שנים, מ-88 עד 92. ושוב זה היה דבר מאוד מעניין. אף אחד בגרמניה לא ניסה לארגן פגישות כאלה. ואז שאלתי אותם ב-92, אחרי שנפגשתם 4 שנים, אתם מוכנים להיפגש עכשיו עם קבוצה של בנים של ניצולי שואה מישראל וארצות הברית? והם אמרו כן. ואז שאלתי סטודנטים שלי מבאר שבע, מהאוניברסיטה, וקולגות מארצות הברית, מבוסטון וניו יורק, שנמצאים בקבוצה שנקראת One Generation After, הבנים של ניצולי השואה שם. וקבוצה שלהם הסכימו לבוא, ונפגשנו פעם ראשונה בגרמניה, בוופרטל, ביוני 1992, שבוע. היה מפגש מדהים, כולם פחדו נורא מהמפגש הזה, כל אחד פחד מה יכול לקרות. אבל התברר שתוך כדי המפגש, מה שהם עשו בעצם שהם שיתפו אחד את השני בסיפורים האישיים שלהם. ומזה התפתחה מין גישה שלי, של להתמודד עם נושאים כאלה, צריך כנראה פשוט להתחיל בצורה מאוד אנושית, מהסיפור האנושי של כל אחד ואחד. וזה התחיל שם במפגש הזה, ביוני ב-1992. וזה לקח 3.5 ימים עד שכל אחד סיפר בפעם הראשונה את הסיפור שלו. כלומר, היה תהליך מאוד אינטנסיבי של התחלקות בסיפורים. ואז הקבוצה החליטה להמשיך להיפגש, ונפגשה פעם בשנה. וכל פעם נפגשו במקום אחר, פעם בגרמניה, פעם בארץ, פעם בארצות הברית, מאיפה אנשים באו. ונפגשנו בעצם בצורה סדירה מ-1992 עד 2007. במסיבת הפרישה שלי בבאר שבע ב-2007, הייתה הפגישה האחרונה של הקבוצה. וב-1998 באה קרן גרמנית והציעה לנו, האם אתם מוכנים לארח בפגישה שלכם הבאה קבוצת פרקטיקנטים מקונפליקטים של היום, לא מה שקרה לפני 60 שנה. כלומר, משהו שקורה היום, בדרום אפריקה, מצפון אירלנד, פלסטינאים וישראלים. ואז נענינו להצעה הזאת, והזמנו 6 אנשים מכל אחד מהמקומות האלה. אנחנו היינו 18, והזמנו עוד 18 אנשים. והשאלה הייתה, האם מה שאנחנו עושים לגבי
מה שקשור בעבר הרחוק, רלוונטי גם לאנשים שיש להם גם בעיות מעבר הרחוק, אבל גם בעיות עכשוויות. ואחר כך היה לנו סדרה של פגישות כאלה עם האנשים האלה, והמשכנו להיפגש, נפגשנו פעם אחת בגרמניה, אחר כך נפגשנו פעם אחת בארצות הברית, נפגשנו בצפון אירלנד. ובפגישות האלה בעצם התברר שכן, האנשים אמרו, יש משהו מהשיטה הזאת של השיתוף בסיפורים האישיים, הוא רלוונטי גם לבעיות שיש לנו. מה היה הקטע הרלוונטי? הקטע הרלוונטי... מדברים על פיוס, קודם כל? לא יודע אם מדברים על פיוס, מנסים לברר את הקשר בין הסיפור האישי ובין הסיפור הקולקטיבי. ומתברר שלאנשים קשה לדבר על הקשר הזה. וצריך כנראה קודם כל לאפשר לאנשים לברר את הקשר הזה. ואז בהמשך לברר את המשמעות הסובייקטיבית שיש לכל אחד למושג של האם יש משמעות סובייקטיבית למושג פיוס. לא בכל מקום יש. למשל בדרום אפריקה זה התפתח יחסית דרך ה-TRC, אבל בצפון אירלנד ובבוסניה, גם אצלנו עדיין, המושג פיוס הוא מושג זר. ובין השאר אני חושב כי יש פה גם מרכיב דתי. בדרום אפריקה שני הצדדים היו שייכים לכנסייה אחת. במקומות אחרים, או שיש כנסיות שונות כמו בצפון אירלנד, או אצלנו אנחנו בכלל יהודים ומוסלמים בעיקר, או בבוסניה זה דתות שונות, כלומר המרכיב הדתי הוא גורם מאוד קובע איך להבין מושג פיוס. מושג פיוס ביהדות הוא מאוד שונה מאשר בנצרות. ביהדות יכולים להתפייס רק הקורבן והמחולל אישית. אף אחד לא יכול לעשות את זה בשבילם. בנצרות כל אחד יכול להתפייס עבור מישהו אחר. אז what, I'll say this question just in English. What were the things that translated from your work in the Shoah to your work with Israelis and Palestinians? אני התחלתי את העבודה שלי בתחום הפלסטיני-ישראלי באמצע שנות ה-90. ובין השאר, דרך זה שבמפגש הזה שהיה ב-98, היו אנשים שאחר כך עבדנו יחד בפריים. סמי היה שם, אילי עווד, הם באו למפגש הזה בהמבורג של ה-TRT, לקבוצה הגרמנית יהודית קראנו TRT, to Reflect and Trust. אבל סמי ואני כבר הכרנו ב-96 בעצם, לפני כן, ונוצר בינינו קשר אישי מאוד קרוב. היום אני מגדיר את סמי שהוא כמו אח בשבילי. כי הבנו שיש לנו הרבה מאוד משותף מעבר למה שהקולקטיב שלנו מוכן לקבל. ומה שמשותף אצלנו זה ההבנה שהעתיד של האזור הזה זה רק עתיד של שלום בינינו ובין הפלסטינים. ושהשלום הזה ייתכן רק על בסיס של שוויון בהתייחסות ההדדית. ולא היה שוויון בהתייחסות ההדדית. היה מצב שלנו הייתה גישה של השתלטנות כלפי הפלסטינים, גישה של אי שוויון בכוח קודם כל, אבל גם לנו היו פחדים מהפלסטינים שהם מייצגים את ההמשך של אלה שמנסים לרדוף אותנו מאירופה, כך שהיו פה שני אי שוויונות הפוכים. השוויון הפיזי בשטח של השליטה שלנו בהם, והאי שוויון השני היה של הפחד שלנו מהם. ומי שלא מבין את אי השוויונות האלה לא מבינים למה הסכסוך הזה עדיין נמשך. אז את ההבנה הפסיכולוגית הזאת אני ניסיתי להביא לתוך הבעייתיות הזאת. וסמי הביא איתו את הגישה החינוכית שלו, כי הוא עבד באוניברסיטה בבית לחם, חינך מחנכים,
והוא בדק את הנושא של ספרי לימוד פלסטינים וישראלים, יחד עם כל מיני חוקרים אחרים. ואז הצעתי לו, בוא ננסה לפתח ספר לימוד משותף, שבו יהיו שני נרטיבים. יהיה נרטיב פלסטיני, ויהיה נרטיב יהודי וישראלי, אחד על יד השני. יהיה רווח ביניהם, ושני הנרטיבים האלה אפשר יהיה בעצם מהם לראות איך אנחנו מסבירים את הסכסוך, כל אחד לעם שלו, ועושים אקסקלוז'ן לצד השני. והאם אפשר לעשות משהו בקשר לזה, עד כך ששמים אותם אחד ליד השני, שזה יאפשר לפתוח משהו חדש. והרעיון הזה החלטנו לבצע. ומ-2002 לקחנו קבוצת מורים, פלסטינית וישראלית, ועבדנו איתם, ופיתחנו חומרים כאלה. התחלנו מהצהרת בלפור, והגענו עד שנות ה-90. והיינו 9 תקופות כאלה. שכל תקופה כזאת יש שני נרטיבים, והמטרה היא שהתלמידים, המורים שפיתחו את זה, המטרה הייתה שהם יעבדו עם התלמידים, וינסו את זה בכיתות הלימוד שלהם, ואחר כך שמזה נצליח אולי לשכנע בהמשך את משרדי החינוך, שהם ייקחו את הפרויקט הזה על עצמם, ואנחנו ניקח לעצמנו רק את העניין של המדריך למורה, כי פה המורה צריך לעבוד אחר לגמרי. המורה זה לא דבר פשוט בשבילו לעבור מללמד היסטוריה כדבר עובדתי, כללמד שני נרטיבים, שזה משהו אחר לגמרי. וגם רצינו להמשיך הלאה לעשות הערכה של הפרויקט. ובעצם בשלב הזה אנחנו נמצאים עכשיו. התהליך הזה לוקח המון זמן, כי אנחנו עובדים בתנאים נורא קשים. זה לא תנאים של פרויקט פוסט-קונפליקט. אנחנו נמצאים שהאלימות עדיין נמשכת, שכל האווירה הציבורית, גם בארץ וגם אצל הפלסטינים, הולכת בדיוק בכיוון ההפוך, וזה הולך כל פעם נעשה יותר גרוע במובנים מסוימים. ולכן פרויקט כזה, בכלל להמשיך לקיים אותו, לעשות אותו sustainable, זה כמעט בלתי אפשרי, והפלא בעינינו שהמורים הסכימו להיות איתנו כל התקופה הזאת. כל פעם גם יהיו לנו מורים חדשים שהסכימו להצטרף. כך שהחלק החיובי שלנו זה שיש לנו את ההמשכיות הזאת. אז אתה אומר שזה ההצלחה? אני רואה בזה הצלחה. אני חושב שזאת ההצלחה לא לוותר, לא לתת למציאות הקשה להכניע אותך, כי המציאות הקשה הזאת היא אשליה. היא יוצרת תחושה של אין בה פתרון. היא רק מראה כמה הפתרון הוא קשה להגיע אליו, אבל היא לא יוצרת איזושהי הצעה מה לעשות. לכן צריך להאמין שיש אפשרויות אחרות, וכמו שאתם יודעים גם מפרויקטים אחרים, שהפרויקטים האלה יוצרים בעצם את התקווה שיש אפשרות אחרת. מה לא הצלחתם לעשות בפרויקט? לא הצלחנו, אני חושב שלא הצלחנו להרחיב אותו אולי כפי שרצינו, שיהיו לו, להגיע להרבה תלמידים, להגיע לעוד יותר מורים, וזה בגלל הכוחות המוגבלים שלנו, כלומר, אנחנו מעט אנשים, ואנחנו מין חבורה קטנה, אולי קצת אקסקלוסיבית במובן הזה, והיינו רוצים להגיע ליותר מורים, לשכבות אחרות בעם, שהן לא משתתפות בתור התהליך הזה. גם רצינו ללכת לפרויקטים נוספים, כלומר, ההחלטה של סמי ושלי הייתה לעבוד על פרויקט שקשור לפליטים, כי ראינו בבעיית הפליטים נושא מרכזי שאין לו פתרון בתוך מסגרת הסכסוך הפלסטיני-ישראלי, ומוכרחים להתייחס אליו. אם לא נתייחס אליו, לא נבין את הלב של הסכסוך. והחלטנו לגשת לנושא הזה בגישה לא גלובלית, אלא מקומית. בחרנו 2 מקומות, את חיפה ואת אזור בית ג'וברין, 2 מקומות שבהם חיו פעם יהודים וערבים, זה בצד זה ב-48, וניסינו לראיין אנשים
שזוכרים את התקופה הזאת מ-48, משני הצדדים, ולשמוע איך הם מספרים על התקופה הזאת, ולהפגיש אותם. במקרה של בית ג'וברין נפגשנו 2 משפחות, 3 דורות בכל משפחה, ולשמוע איך הם מספרים בעצם אחד לשני את הסיפור האישי שלהם. שוב את רואה המרכיב של הסיפור האישי, ומה מועבר מדור לדור, מה הפליט מעביר לבן שלו ולנכד שלו, מה הפליטה מעבירה לבת שלה ולנכדה שלה, מה במשפחה היהודית. והם נפגשו עם 2 משפחות יהודיות גם כן, שגרות באותו אזור היום, ושגם כן 3 דורות בכל משפחה. זה היה מפגש מאוד מעניין. לי נתן לי הרגשה, שוב, אף פעם לא ניסו לעשות מפגש כזה. הכרחי שיהיו מפגשים כאלה. והאפשרות של לעשות את זה סביב מקום נותן קשר בין המשפחות, לא רק מה שקרה אז, אבל המקום הזה עדיין מסמן משהו גם היום למשפחות האלה. כמובן, זה לא אומר שהם הסכימו על כל דבר, אלא יש להם עדיין תפיסות מאוד שונות, אבל לפחות לספר אחד לשני את התפיסות האלה, לשתף, הם יכלו לדבר אחד עם השני. מיד נוצר קשר בין הזקנים, הגברים, ונוצר קשר בין הבחורות הצעירות. אתה ראית שמעבר לסכסוך, יש שם מרכיבים אחרים שהם לא פחות חשובים. במפגש הזה בבית ג'וברין ובקבוצה של מורים, מדברים על הנושא של השואה? בקבוצה של המורים הנושא עלה. כן. כמובן, גם עלה מהצד הפלסטיני. הפלסטינים התפלאו שהמורים שלנו בטקסט של השנות ה-40 כתבו על השואה בצורה יחסית קצרה. והם רצו להבין למה. ואז בעצם המורים שלנו הוסיפו אינפורמציה על תקופת השואה. הייתה הרגשה שאולי בגלל שזה משהו פלסטיני-ישראלי, אז המורים שלנו כאילו לא רצו להכניס את זה בצורה מורחבת, ופלסטינים בעצם היו אלה שביקשו לדעת יותר מה השואה מסמלת עבורנו. ואני ראיתי בזה חלק כבר תוצר של העבודה שלנו. גם אני חושב שאחד הדברים ששמתי לב שדרך הפרויקט שלנו זה אולי אחת התוכניות היחידות שלומדים על השואה בבית ספר פלסטיני. המורה הפלסטיני מלמד את השואה מנקודת הראות הישראלית. זה איפה נשמע דבר כזה? אתה חושב שיעשו את זה? עשו את זה. כן? כבר בכיתות שהמורים ניסו את זה, הם לימדו, ויש מורים שלנו שצפו בכיתות האלה ושמעו איך המורה הפלסטיני מלמד את התקופה של שנות ה-40 מנקודת ראות פלסטינית, ואיך הוא מלמד את שנות ה-40 מנקודת ראות ישראלית. זה עדיין נעשה תחת הכותרת של נקודת ראות ישראלית, אבל עדיין זה ההישג שמותר ללמד. עכשיו, גם בפרויקט של בית ג'וברין, אז יש הנושא של השואה עלה, כי כשהסבא הפלסטיני סיפר על איך הוא עבר את הנכבה, אז אחד מהישראלים סיפר על זה שההורים שלו באו מאירופה, הם עלו לפני השואה, אבל לא משנה, דרך זה אתה מבין כמה כל אחד עדיין עסוק בטראומות של המשפחה שלו מהעבר. ואתה לא יכול למחוק את זה. זה לא אומר שצריך להשוות. כלומר, אני חושב שאחד הדברים שלמדנו בסוג העבודה שלנו, שסבל לא משווים. אין שום דרך לדעת מי סבל יותר או מי סבל פחות. כל אחד מעריך את הסבל באופן סובייקטיבי, אין דרך אובייקטיבי להעריך סבל. לכן אין שום טעם לעסוק בהשוואה. יש טעם לדבר על מה מעסיק אותי. תוך העבר, מה מעסיק אותי, איך זה מתקשר לדברים שקורים בהווה, זה הרלוונטיות. How is it different? How is the dialogue in Germany between ניצולי שואה and the Germans different from this dialogue? כן, היו הרבה הבדלים. קודם כל, בנושא של השואה אין ויכוח מי היה
הקורבן ומי היה המחולל. ברור לכולם, גם לגרמנים וגם ליהודים, שהקורבנות היו היהודים ומיעוטים אחרים, והמחוללים היו הנאצים. אז בנושא הזה יש הסכמה משותפת. בעצם במקרה של השואה נוצר נרטיב משותף יהודי-גרמני במשך השנים. זה לקח אומנם הרבה שנים, אבל היום יש נרטיב משותף. בנושא של הפלסטיני-ישראלי אין הסכמה. הם חושבים שאנחנו המחוללים, ואנחנו חושבים שהם המחוללים. הם חושבים שהם הקורבנות, ואנחנו חושבים שאנחנו הקורבנות. ולכן גם אין לנו נרטיב משותף, יש שני נרטיבים שונים. ולכן החוברת שלנו מייצגת משהו שאנחנו חושבים שלא ישתנה. גם שתקום מדינה פלסטינית, עדיין יהיו שני נרטיבים שונים. ואנחנו צריכים להכיר כמה הנרטיב של השני שונה משלנו. לפעמים הוא שונה בצורה כואבת, וקשה לקבל כמה זה שונה. אבל זה המשימה שלנו. אני חושב שזה אחד ההבדלים הכי חשובים בשבילי בין שני התהליכים האלה. אחר כך יש עוד פרמטרים אחרים. אנחנו פה עסוקים בבעיות קיומיות, יומיומיות. אנחנו רבים על קרקע, אנחנו רבים על טריטוריה, אנחנו רבים על מה היה שלנו, מה היה שלהם, איפה יעבור הגבול. כלומר, יש לנו הרבה מאוד דברים עכשוויים שבמקרה הגרמני-יהודי אין יותר. כלומר, אנחנו לא חיים יותר ביחד כמעט. אין כמעט יותר יהודים בגרמניה. ובמובן הזה ברור לגמרי שכל השוואה כזאת צריך תמיד לחשוב על כל הפרמטרים, מה שונה. אבל מה שאפשר היה ללמוד זה על החשיבות של הסיפור האישי, סיפור החיים האישי, ובסיפור האישי משתלבים גם הדברים מהעבר וגם הדברים מההווה. ואני חושב שיהודי שחי בארץ, אולי שונה מאשר יהודי שחי באמריקה, הוא נמצא בין שני הדברים. יהודי שחי בארץ עדיין חי מאוד את השואה, והוא חי, אם הוא רוצה או לא רוצה, בתוך הסכסוך הפלסטיני-ישראלי. הוא צריך להתמודד עם שניהם. ולכן הוא מוכרח לחשוב לעצמו איך הוא מסתדר עם שני המגזרים האלה. והוא לא יכול להחליט שהוא רק מתעסק עם אחד ולא מתעסק עם השני. אין לנו את הפריבילגיה הזאת, לפי דעתי. ומה ההבדל בין זה ומי שגר בארצות הברית? בעיניי יהודי בארצות הברית, אם הוא רוצה, יכול לחיות, הוא עדיין עסוק בשואה, כי חלק מההיסטוריה המשפחתית שלו, או של משפחות יהודיות אחרות, הוא לא מוכרח להתעסק עם הסכסוך הפלסטיני-ישראלי. זה לא חלק קיומי מהיום-יום שלו. אם הוא עושה את זה, לפעמים הוא עושה את זה במקום להתעסק בבעיות הקיומיות שלו כיהודי באמריקה. זאת ההרגשה שלי. ואתה רואה בזה בעיה? שמה, שהוא עוסק בזה במקום הבעיות הקיומיות שלו? שהוא לא צריך לעסק בסכסוך הישראלי. אני לא רואה את זה בעיה. אני רואה בזה שזה טוב שהוא יעסוק בדברים שבאמת חשובים לו כיהודי, נגיד חילוני באמריקה. מה המשמעות החיובית של להיות יהודי חילוני בארצות הברית? אני חושב שהשואה זה משמעות שלילית, איך רצו להקל לנו. אבל הוא צריך למצוא לעצמו משהו חיובי. אני חושב שגם אנחנו פה צריכים למצוא לעצמנו משהו חיובי. הסכסוך לפעמים בא במקום לתת לנו משמעות חיובית להיותנו פה באזור הזה. ואני מקווה שנמצא משמעות חיובית, כי אם לא נמצא אותה, לא נהיה פה באזור הזה. כי באזור הזה ברור שהתנאים שלנו הם קשים. אבל אם נמצא תפקיד חיובי לעצמנו, מה אנחנו יכולים לעזור לעצמנו, לאחרים, אחרים יכולים לעזור לנו, זה ייתן טעם להיותנו באזור הזה. אתה לא חושב שיש משהו יותר קל לחיות או לחשוב על עצמך כקורבן מאשר... כן, זה קל, אבל זה מפתה. אבל יש בזה סכנה שאתה דרך זה יוצר לעצמך איזושהי אשליה, איזושהי בועה לא מציאותית. ואתה לא מבין שאתה גם מחולל באותו זמן. ואנחנו גם מחוללים כלפי הפלסטינים.
ולא לקבל את התפקיד של המחולל שאתה ממלא אותו. תראי מה החיילים מספרים מהשטחים. ראינו בדיוק השבוע סרט של 8 חיילות ששירתו בשטחים וסיפרו על הדברים האיומים שהם היו צריכים לעשות. כלומר, זה חלק מההוויה שלהם. אנשים צעירים, הילדים שלנו, הנכדים שלנו, אנחנו לא יכולים להתעלם מה זה עושה להם. So, as both a psychologist and academic, you've studied this and understand what the problem looks like, but do you have a solution? I mean, do you have a prescription? לא, אני לא חושב שאני יכול להגיד שיש לי הצעה איך לפתור את הסכסוך ברמה הפוליטית, שכרגע המצב הוא כל כך קשה. אבל אני יכול להגיד מה דרוש בתהליך שלום. יש תמיד שני תהליכים מקבילים. תהליך הטופ דאון, שבו הרמה הפוליטית צריכה לתת פתרונות, והתהליך של הבוטום אפ שצריך לבוא מה-grassroot level. אני יכול יותר לראות מה צריך לקרות ב-grassroot level כדי שיהיה שינוי. אני חושב שזה מה שהיה חסר באוסלו. באוסלו לא היה מספיק בתהליך הזה. אני מקווה שבפעם הבאה נגיע למצב של ניסיון להתמודד ברמה הפוליטית, יהיה יותר חשיבות לתהליך הבוטום אפ. ואני חושב שהשילוב של שני התהליכים האלה, והסינכרוניזציה ביניהם, הוא יכול ליצור מצב חיובי. וזה מה שנחוץ. אני לא יכול להגיד מתי זה יקרה ואיך זה יקרה, אבל אני יכול להגיד שברור לי שזה מה שצריך לקרות. ויש תהליך גם בפנים בכל בן אדם פה. כן. תראי, דיאלוג זה תמיד דיאלוג זה עם עצמך ודיאלוג עם אחרים. ואני יוצא מתוך הנחה שאנחנו יצורים מורכבים. אנחנו עשויים מהרבה חלקים שלא מתאימים בהכרח ביחד. ואנחנו צריכים להבין את המורכבות הזאת. והיכולת שלנו לקיים דיאלוג בין החלקים השונים שלנו, היא יוצרת את הזהות, את המשמעות של הזהות שלנו. ורק כשיש דיאלוג כזה, יש משמעות גם לדיאלוג עם אחרים. אם אין דיאלוג פנימי, הדיאלוג עם אחרים נעשה שטוח, כי אז אתה לא מבין גם את המורכבות של האחרים. אז דיאלוג בשבילי הוא השילוב של שני התהליכים האלה, בין דיאלוג עם החלקים האחרים של עצמי, שקשה לי להבין אותם, למשל החלק המחולל שלי כישראלי, ועם החלקים האחרים של האחר, למשל החלקים הטובים של האחר, שאני נוטה להתעלם מהם. רק כשיווצרו שני התהליכים האלה, אני יכול לראות התפתחות, וזה ככה ההבניה הפסיכולוגית שלי של מה זה בני אדם. יש אנשים שאומרים שדיאלוג זה רק מילים ובעצם גורם נזק. אני חושב שדיאלוג הוא גורם נזק, הוא רק מילים כשהוא שטחי. כשהוא לא כולל את המורכבות הזאת שכרגע ציינתי. אבל אם יש בו הבנה כמה אני מורכב וכמה אחרים מורכבים, ואז מוכנים לחבר את הרב שיח הזה. תראי, גם בתוך החברה הישראלית חייב להתקיים דיאלוג. אנחנו היום מורכבים מ5 חברות שונות, שאין ביניהם קשר כמעט. יש חרדים, יש רוסים, יש החברה הוותיקה, יש פריפריה, עדות המזרח. כלומר, אנחנו, גם כן, יש בנו מין ניתוק כזה. ניתוק כזה בא במקום דיאלוג. בעיניי ניתוק כזה הוא הרבה יותר מסוכן מאשר דיאלוג. אבל לייצר דיאלוג זה לא קל. ובמצב של ניתוקים, במיוחד לא קל. טוב, אני אולי אגיד שאני כרגע לא במצב בריאותי טוב. יש לי גידול ממאיר במוח כבר 1.5 שנה. אני מתמודד איתו לא קל, אבל יש לי הרבה מאוד תמיכה מהמשפחה שלי, ומאוד נהנה מהעזרה שלהם
ממש באופן יומיומי, וזה עוזר לי להחזיק מעמד בתוך מציאות כזאת. וגם האמונה שגם במצב הזה להמשיך בדברים האלה שאני מאמין בהם, אפילו אם יותר קשה לי לכתוב כרגע או לקרוא, כי בגלל מגבלת ראייה, שכמה שאני יכול, גם עם הקשר עם סמי, גם עבודה עם המורים, במסגרת המגבלות שלי אני ממשיך. וזה המאבק שלי על החיים, על המשמעות החיים.